שלום, שמי אבי שוורץ, אני הבעלים של חנות אסכולה, חומרי יצירה ואומנות בחולון. החנות קיימת כבר כ-30 שנה ומתמחה בשיווק של חומרים ליצירה, אומנות, למוסדות ולאנשים פרטיים. הצד החזק שלנו הוא התמהיל של המוצרים שישנם בחנות, שכל אדם תמצא את מה שהוא מחפש בחנות שלנו. כולם ימצאו אצלנו את מבוקשם במחירים סבירים מאוד ובאיכות הכי גבוהה שאפשר להשיג. מגוון המחירים שיש לנו יענה לכל כיס. אפשר למצוא פה מוצרים גם בשקלים בודדים וכמובן במחירים הרבה יותר גבוהים. אלוהים חנן את חלק מהאנשים ברצון ליצור, אבל לא חנן אותם ביכולת. אלינו באים אנשים שפתאום הם מגלים שיש להם גם יכולת. היו משוכנעים שהם לא מסוגלים ליצור קו ישר אחד, ומתברר שהם מסוגלים לצייר ולפסל וליצור יצירות אומנותיות שכל מי שראה אותם מתפעל. זה הסיפוק הכי גדול שלי בעבודה.